ça va comme plus tard, hein. Dans les métiers, je suis dans les métiers, ça va faire un peu. Wow, ça charge bien. מנגה, ברגל שמאל לעבר השער, זה כמעט נכנס, זה נכנס, זה ברשת, זה רמון עם הטעות, שוויון אחת. סכנין לא מוכנה, דיוויד מנגה מעביר לרגל שמאל, מסובב לפינה הרחוקה, הפעם לקנדיל אין שום סיכוי. השלישי, ארקיפו, מחמיץ! כמה הזדמנויות שמים לחלוץ הרוסי של הפועל רמת